המחויבות שלנו לזיכרון השואה ולמאבק באנטישמיות מחזקת את הברית בינינו. אני יודע שאתה, אדוני הנשיא, מחויב באופן אישי ביותר למאבק באנטישמיות על כל ביטוייה, בבתי הכנסת, ברחוב, ברשת האינטרנט, בפוליטיקה. לצערי, גם היום אנחנו שומעים על מקרים של רדיפה ואלימות על רקע אנטישמי וגזעני בצרפת וברחבי העולם. יש להשמיע קול ברור שמגנה את המקרים האלה ולפעול ללא פשרות כדי להוודא שהם לא נשנים. יש לפעול ברמה המשפטית, ברמה החינוכית וברמה האכפתית. אדוני הנשיא, כפי שהאספה הלאומית הצרפתית הכירה לאחרונה בצעד שאנחנו מעריכים עד מאוד, המפלט של האנטישמים בשנים האחרונות הוא באנטי ציונות. כמו כל דמוקרטיה, מדינת ישראל פתוחה לביקורת, אבל לא נקבל עירור על עצם קיומנו וזכותנו להתקיים כמדינה יהודית ודמוקרטית, דמוקרטית ויהודית במולדתנו. לא נקבל את הטענות נגד מימוש זכותנו וחובתנו להגן על אזרחינו. מדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית, חזקה, שיודעת להגן על עצמה, וגם לחקור את עצמה במקרה הצורך בכל מה שקשור בזכויות האדם ובדיני המלחמה. הפנייה של הפלסטינאים לבית הדין הפלילי הבינלאומי היא ניסיון לדחוף את בית הדין למגרש הפוליטי, ותכליתו לגרור את המוסדות הבינלאומיים להכריע בשאלות מדיניות ופוליטיות שצריכות להתברר במסע ומתן בין הצדדים, ולא במסגרת הליך משפטי פלילי. לבית הדין הפלילי הבינלאומי, ה-ICC, אין היכולת, הרשות והסמכות לעסוק בנושאים אלה. הקריאה לבית הדין לחרוג מסמכותו מבקש לא רק להפר אמונים לאופי השיפוטי, אלא גם להתפרק לחלוטין מיושרתו השיפוטי. הסכסוך הישראלי-פלסטיני, שהוא מורגש, מורכב ורגיש, מצריך בניית אמון בין הצדדים, ולשם אנחנו צריכים לחתור, ואתה יכול לעזור רבות בעניין זה. אדוני הנשיא, מכובדי היקר, בימים אלה איראן ממשיכה לבסס את אחיזתה בלבנון. היא מנסה לחמש את ארגון הטרור חיזבאללה בנשק, לרבות טילים מדויקים, ועלולה לגרור את לבנון למערכה שתמיט עליה אסון. הקהילה הבינלאומית צריכה להתגייס למאבק באיראן ובכוחות שפועלים לערעור יציבותו של המזרח התיכון. אדוני הנשיא, יקירי הנשיא, אנחנו נפגשים כאן היום כדי לציין 75 שנים לשחרור מחנה ההשמדה אושוויץ-בירקנאו. זוהי פסגה עולמית שמבקשת לנצור את זיכרון השואה ולנסח הבטחה לדורות הבאים. הבטחה לחיים המבוססים על ערכי שלום, כבוד הדדי, סובלנות ושותפות. תודה רבה, אדוני. Je suis heureux de vous retrouver et d'être ici parmi vous pour ce qui est la première visite que j'effectue en Israël en tant que président de la République, un an après la visite d'État que vous aviez effectuée en France. Et nous étions il y a un an ensemble. Et je veux en cet instant avoir une pensée émue et amicale pour votre épouse disparue. Je suis très heureux que c'est le premier visite ici en Israël comme président de la République. הביקור הראשון, אבל בדיוק לפני שנה,
ממש בימים אלה, כבוד הנשיא, היינו יחדיו בפריז, בביקור ממלכתי שלך בפריז. היה זה ביקור מאוד מוצלח ומרגש. וברגעים אלה ממש, אני מבקש גם לנצור את זכרה היפה של רעייתך שהלכה מאיתנו. Je suis venu pour Israël, si, pour ce que représente dans votre pays la mémoire de la Shoah, venu pour porter avec vous l'appel de Yad Vashem, un appel universel plus important que jamais. אני באתי עבור ישראל, אני באתי עבור מה שהשואה מייצגת וזיכרון השואה מייצגת כאן בארץ. אני באתי לשאת עמכם את הקריאה של יד ושם, קריאה אוניברסלית, חשובה מאי פעם. Vous l'avez rappelé, monsieur le président, dans nombre de nos pays, et c'est vrai aussi pour la France, l'ombre noire de l'antisémitisme se répand, renaît. Et cet antisémitisme revient à chaque fois que les démocraties sont malades, que les crises sont là, et ne concerne pas simplement les Juifs, mais notre destin commun, et pour ce qui est de la France, toute la République. ואתה הזכרת זאת, אדוני הנשיא, אכן אנחנו רואים שהצל האפל של האנטישמיות הולך ופורס כנפיים בכל מקום באירופה, בצרפת, וזה תמיד סימן בדמוקרטיות שלנו, ובצרפת גם כן, שיש כאן סוגיה שהיא כמעט מחלה, סכנה גדולה מאוד. Monsieur le Président, vous avez eu la gentillesse de rappeler à l'instant ce que la France avait entrepris pour lutter avec détermination et force contre toute forme d'antisémitisme dans l'espace public, qu'il soit réel ou virtuel. כבוד הנשיא, אתה הזכרת זה אתה כשצרפת עשתה רבות ובאופן מאוד נחרץ במאבק כנגד האנטישמיות בעולם האמיתי ובעולם הווירטואלי. Et nous continuerons avec la même détermination et nous lutterons, comme je m'y suis déjà engagé, contre l'antisémitisme, le racisme, tout discours de haine qui vient diviser notre société et en nier les fondements mêmes. ואני אמשיך, אני מחויב ומגויס להמשיך להיאבק באופן נחוש מאוד כנגד כל אנטישמיות, כנגד גזענות, שנאה וכל אלה הדברים שמחלקים ומפלגים את החברה שלנו. Nous avons aussi décidé de discuter et de poser très franchement la question de l'antisionisme, aujourd'hui profondément lié à la question de l'antisémitisme, et je vous remercie d'ailleurs de la clarté des propos que vous venez d'avoir. J'ai eu l'occasion de le dire. L'antisionisme, lorsqu'il est la négation de l'existence d'Israël comme État, est un antisémitisme. ואנחנו החלטנו, נכון, לדון באופן ישיר וברור בצרפת בנושא האנטי-ציונות. ואני באמת, האנטי-ציונות כקשר ישיר לאנטישמיות, ואני מודה לך, אדוני הנשיא, שהזכרת באמת את הדברים האלה בדבריך, כי אכן אני אמרתי זאת ואני חוזר על כך. בעצם האנטי-ציונות, כאשר היא הכחשת זכות הקיום של מדינת ישראל, האנטי-ציונות הזאת היא בוודאי ובוודאי לא דבר אחר מאשר אנטישמיות. Ce qui ne veut pas dire qu'il deviendrait impossible d'avoir des désaccords, de critiquer telle ou telle action du gouvernement d'Israël. Mais la négation de son existence relève bien aujourd'hui d'une forme contemporaine de l'antisémitisme. ואין זה אומר כמובן שאסור להתווכח, אסור להחיות חילוקי דרות. ברור שמותר לפעמים בין ידידים להתווכח ואפילו לבקר כאשר יש אי הסכמות על נושאים אלה ואחרים. אבל אין ספק היום שהכחשת זכות ישראל להתקיים היא בהחלט גרסה מודרנית של האנטישמיות. מאוד לא. C'est bien une forme de résistance qu'il nous faut opposer à cette dissolution des consciences à laquelle nous assistons trop souvent. Et les lois ne suffisent pas pour changer l'âme des hommes. Il faut pour cela se souvenir, rappeler à chacun ce à quoi conduit l'antisémitisme en Europe, l'Holocauste,
Et il faut, au-delà de ce souvenir, continuer d'éduquer et de former. C'est pour cela que nous sommes aussi venus auprès de vous, avec le ministre de l'Éducation nationale et plusieurs jeunes élèves français. אבל מעבר, זה נכון שהדבר שאנחנו צריכים לעשות זה מאבק של ממש. זוהי מלחמה. אנחנו חייבים להילחם בהתפוררות המוסרית שאנחנו עדים לה. אנחנו חייבים להיאבק, כמובן, עם כל הכלים המשפטיים, אבל בדברים הללו, המשפט והחוק אינם מספיקים כלל וכלל. יש צורך להזכיר כל העת. לאן הובילה האנטישמיות במאה הקודמת? הובילה האנטישמיות הזו ששררה ישירות אל השואה, אל האסון הגדול מכל, ולכן לחינוך חשיבות מרכזית. לכן אני באתי לכאן עם שר החינוך, עם משלחת גם של ילדים. Nous avons aussi discuté du processus de paix et je vous remercie de la franchise que vous avez eue et aussi du volontarisme affiché. Je vous l'ai dit et je l'ai redit à plusieurs reprises, il ne s'agit pas pour la France aujourd'hui d'arriver avec une proposition sur la table. J'ai compris que d'autres en avaient parfois attendu depuis longtemps. Quelque processus de paix que ce soit n'est possible que si les parties en présence veulent bâtir la paix. Alors la France aidera dans le rôle qui doit être le sien et sera le sien. ואנחנו גם דיברנו על תהליך השלום ואני מאוד מודה לך על דבריך ועל הרצון המאוד ברור ונהיר שלך לומר שאנחנו עובדים בנושאים הללו ודיברנו על זאת גלויות. אני אמרתי וחזרתי על הדברים, צרפת איננה מתכוונת לבוא לכאן לנסות ולכפות איזשהו פתרון או לתת איזשהן הצעות. אנחנו שמענו שיש כנראה אחרים שמתכננים להציע הצעות ולהציע פתרונות. אנחנו נשמע על כל פנים תהליך השלום, אמרנו זאת, הוא אפשרי אך ורק אם הצדדים, שני הצדדים רוצים בכך, ואם הדבר יהיה כן, אז אכן צרפת תהיה שם בשביל ללוות, אנחנו תמיד נהיה בצדי אלה שרוצים לדבר. Enfin, nous avons parlé ce matin, j'ai pu aussi échanger avec le Premier ministre sur nombre de sujets régionaux, évidemment la question de l'Iran, et vous connaissez la position de la France. Nous serons intraitables en matière de nucléaire. Depuis 2017, je souhaite que nous élargissions d'ailleurs le cadre international qui a été porté sur les activités nucléaires de l'Iran pour que leur activité balistique et les déstabilisations régionales fassent aussi l'objet d'un accord. Et dans le contexte actuel, la France restera attachée à ce que l'Iran n'acquiert jamais l'arme nucléaire, mais à ce que nous évitions aussi dans la région toute escalade militaire, quelle qu'elle soit. בסופו של דבר אנחנו דיברנו ודנתי גם ארוכות עם ראש ממשלת ישראל על כל מיני סוגיות בנושאים אזוריים וכמובן על נושא צרפת. העמדה של צרפת חד משמעית וברורה, לא לכל גרעון של איראן. מ-2017 אנחנו עובדים במסגרת בינלאומית מאוד ברורה והעמדה של צרפת היא חד משמעית, לאיראן לא יהיה נשק אטומי. אבל גם כן תמיד ביקשנו להיאבק כנגד הפיתוחים הבליסטיים של איראן וכנגד כל הפעילות של ערעור היציבות באזור. צריך להגיע לצורה כלשהי של הסדר. צרפת חד משמעית בנושא הזה, אנחנו לא נאפשר לאיראן להיות גרעינית. יחד עם זאת אנחנו צריכים לעשות הכל כדי למנוע הסלמה וערעור היציבות באזור. Vous savez aussi combien la France porte un regard d'amitié, de bienveillance vers le Liban et combien ce pays nous est cher et nous ferons tout pour, dans une crise profonde qu'il traverse, aider nos amis libanaises et libanais. Et je sais aussi la vigilance que je partage à l'égard de toute forme d'activité terroriste qui pourrait être conduite depuis le Liban et menacerait la sécurité d'Israël, autant d'ailleurs qu'elle menace la sécurité et le bien vivre ensemble des Libanaises et des Libanais. אתם יודעים שלצרפת יש קשר ייחודי של ידידות עמוקה מאוד
עם לבנון. אנחנו מאוד קשובים למה שקורה בלבנון, ואנחנו לא נאפשר ששם המצב הביטחוני יידרדר. אנחנו קשובים מאוד לכל אפשרות של ארגוני טרור שעשויים להרער את המצב מגבולות לבנון כנגד ישראל, אך לא רק, אלא גם לא לאפשר ללבנונים וללבנוניות לחיות בשקט ובשלווה בארצם.